אדום, נופית, הדדה הזאת, כזה אדום, איפה הם אמרו, איפה הם אמרו, וזה... יחד בערכות. כן, כן, ראיתי איך הם אמרו. והיה מישהו שהסריד את זה שתי בחורי שיעור. זה דבר נדיר ששתי מנועים התחרו. שתי מנועים התחרו. מזל, מזל שלא נחל לתוך איזה מסעדה, איזה משהו. תראה לך אדם, מזמין למלצר צלחת, הוא מחכה למלצר עם הצלחת, פתאום מגיע לו מטוס לתוך השולחן, מה אני עושה? יצאת הייתה חובה. או שתקנה לך כרטיס הלוך לחוץ לארץ, חזור שכם אותו דבר. הוא אומר ככה, היה אחד יושב בבית סוהר. אמרו לו, מה אתה שואל, מה קיבלת 20 שנה? הוא אומר, זרקתי אבן, שברתי חלון, על זה קיבלתי 20 שנה. הוא אומר, איך קיבלת 20 שנה? שברת חלון? הוא אומר, כן, אז זה היה בעיה, זה היה חלון של צוללת. תראי מה האדם מטבע. הלאה. תדעו לכם כלל בלי הסדר. אסור שהאדם ימזוג יין לעצמו. אחד לשני. אסור. הלילה זה בני חורין. אחד משרת את השני. זה מוזג לזה, זה מוזג לזה. אסור שהאדם ימזוג יין לעצמו. תדעו לכם כלל, הליל הסדר, מי שעושה אותו כהלכתה, כל השנה יהיה לו שמחה, יהיה לו בריאות, יהיה לו דולרים, יהיה לו שלום בית. אתם לא יודעים מי שעושה את היסע הזה, כשאדם יראה בשאר הכוונות כל דבר מה זה עושה. זה מביא שפע וברכה על כל האדם. לכן אדם לא יזלזל בשום דבר. יש כאלה, יאללה, בסדר. הלילה זה ימין, אתה מביא אורחים והם בעייתים. ואלה עם סבלנות, אל תביא אותם. תביא אותם בכל המועד. יש כאלה בגלל לא נעים להביא את החמור ההוא, את החמור ההיא. ואז יש אנשים לחוצים, מביא לך עיתונים. איך אדם אמר לי הרב, אצלם אבא שלנו ככה, עושים קידוש, הוא מרים את ההגדה, חבר'ה, אתם יודעים מה כתוב פה? הם אומרים כן, יאללה אוכלים. ככה אומרים. יש אנשים, לילה סדר, זה לילה קדוש, לפחות מיום כיפור. זה לילה היחידי שהאדם פטור מקריאת שמע למיטה. הרי בלילה יש מזיקים. יש הרבה אנשים ישנו, והשם לא יחזיר להם את הנשמה. בלילה הם מתו. כי בלילה נשמה עולם, לכן אדם רואה חלומות, רואה בקריאה, הנשמה שלו מתעלת בעולמות העליונים. לכן אדם קורא קריאת שמע, להציל אותו מכל המזיקים. יש הרבה חלומות שהם לא אמיתיים, למה? כי אם אדם מוטמא, שדים ומזיקים לוחשים לו באוזן חלומות, וזה חלומות שהם לא אמיתיים ומפחידים את האדם. לכן תראה שאדם לא צדיק, תמיד חולם חלומות מפחידים. למה? כי זה בא כבר עובד על ידי שדים, מזיקים ורוחות. לילה זה לא דבר פשוט. אדם יושן, נשמה שלו עולה. לכן קורא קריאת שמע, לבטל את כל המזיקים. לילה היחידי שהאדם פטור מקריאת שמע, זה ליל הסדר. למה? אין מזיקים. לילה משומר, אדם יש לו אמונה, ושם עם דלת פתוח. כל דרך אין את זה. וגם בכיפור... כיפור לא. בכיפור אתה קורא קריאת שמע. בסדר. ועוד גם, אני אומר לך, רק בלילה שימורים. בסדר, אבל קוראים קריאת שמע. אם היית ערה, תראה לה מכריז בחצות, תקרא קריאת שמע. לכן אומר האדם... הקדוש ברוך הוא התגלה בלילה הזה, כביכול, לכן הלילה הזה אדם צריך להקפיד על כל מצווה ולא לזלזל. זה לילה שימורים. לכן אסור למזוג יין אדם לעצמו, אחד מוזג לחבר שלו. אם חלילה וחס יש בשולחן, אדם, מה יש לך מהיין שם, אור? אה? רואה עכשיו בשיעור, מה יש לך? אז אתם מרוב שדיברנו על הסדר, על ארבע כוסות, זה השפיע עליך, הלך לשתות. אבל טוב. לא, עכשיו תלמידי, אחר כך תנקי. אומר כך האדם, אם יש חלילה מחלל שבת,
נוסע בשבת בכביש, זה נקרא מחלל שערי פרסיה, יש לו דין של גוי לגבי יין. אם הוא נוגע ביין, זה כמו נוצרי שנגע, וזה אסור בעם. עכשיו, מכיוון שאסור לפגוע ביהודי, יהודי אסור לפגוע. יש ארבע עבירות הכי חמורות בתורה. יותר משבת, יותר מתפילין, יותר מהכל. זה המלבין לחברו ברבים. או מי שמכנה שם לחבר שלו, קמצן, קרח, נכוער. או מי שנוגע באישה נשואה. או מי שנוגע באישה גויה, הוא יורד לגיהנום ונועל. יבוא המשיח, הוא ממשיך להיות בגיהנום. אלה ארבע עבירות שיורד לגיהנום ונועל. תראה הרבה בחורים שנוגעו בגויות, אין להם מזל, אין להם מזל. אדם לוקח ברית קודש ושם בגויה, אין דבר יותר חמור. זה כמו שאדם לוקח תפילין, שם בשירותים. תראה הרבה בחורים, נוגעו בקבוצות גויות, אין להם מזל. על תיקון לא דיברנו! דברים אחד שלא עשה תיקון! רבי יעקב, על תשובה לא דיברנו. האדם נגע בישויה, הוא המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. יורד לגיהנום ונועל. והאם מגיע, יש בעיים, אורח. חלק שבת. אתה לא יכול לפגוע בו, אל תיגע ביין. לכן תקנה יין מפוסטר. יין מבושל. יין מבושל אין לו חשיבות, ואי אפשר לנסח אותו לעבודה זרה, אז גם אם הוא שפך לך וגם נהנה את השולחן והכל, אין בעיה ביין. אבל אסור לבייש יהודי. אסור לבייש יהודי. המלבין כחברו ברבים יורד לגיהנום ולא הולך. דוד המלך, ממה הוא יצא? הרי תמר, היא ראתה שבעלה נפטר, היא אמרה מה, אני לא אביא ילדים מיעקב אבינו? התחפשה לקבוצה, יהודה בא אליה ונהייתה בהיריון. יהודה זה היה בדין, רב הראשי של כל ארץ ישראל, בא אמרו לו, זנתה תמר כלתך. אמרו, צביעו אותה בקיסריה. עשו במה, כל העם הגיע, קשו לידה ברגליים, ובואו לשרוף אותה. היא יכלה להגיד ליד כולה, יהודה, מה הסיפור שלך? אני ממך לבירה. היא אמרה, אני לא אבייש אותו. היא אמרה, היא תסרב, ולא תבייש אותו. אבל היא אמרה, כיוון שהיא בהיריון, היא אמרה, מה עכשיו, בקלה זה דבר, היא תסרב עוד שתי ילדים? היא אמרה, זהו, אני רמז לו. היא יודע, לא יודע שהיא תסרב. היא בדרך כלל, אדם הולך לקבוצה, משלם כסף. יהודה לא היה לו כסף, מה הביא בינתיים? הטבעה. יוצא ככה את הטבעה בשקט בעדינו יותר טוב. תראה מה זה יהודה היה. אמר צדקה ממני, בירה ממני. כי אמר יהודה, אמר, בשביל התמורות שלהם לסוף את האישה. מי נולד? זרח ופרץ. הסבא של מי? דוד המלך, שלמה המלך וישי. למה? לא לבייש יהודי. מה אומרת מרוקווה? על מה אומרת מרוקווה, מרוקווה, מרוקווה? מרוקווה, כל ערב שבת, היה הולך לבתים של העניים, טק, זורק שקית של כסף, יודע, זה העני, והיה בורע. זה נקרא צדקה הכי טובה. כי אדם לא יודע מי שמה וככה לא מסייף. היה עני אחד, אמר, מה נתן לי חייב לראות מי שם לי את הכסף אחרי הדלק? אני היה עכשיו אתה מתחבא אחרי הדלק, זה היה בליל שבת, נפל של חושר. אתה משומע פאק, איך שמעת השקית נזרקה, אני פניית פותח זנם לדלתות, זה לא כמו משננו, זה להזיז קורות. מרוב כבר שומע שמנסים לפתח את הדלת, אמר, יראו אותי, רב של העיר, שם את הכסף, הוא התבייש. מרוב כבר הוא ואשתו, תפסו את הרגליים והתחילו לרוץ. זנם לא היה חשמני בדרך, הכל היה חשוב, אני רץ אחריהם ו... נראו כבר רואה שעוד דקה, אני רואה מי הוא והתבייש, היה שם בדיוק מאפייה פתוחה. נראו כבר ואשתו זרקו את עצמם לתוך התנור, אמרו אם יישרפו ושהעני הזה לא יראה אותם. אומרת הגמרא, נראו כבר שנכנס לתנור, נשרפו לו קצת הכפות רגליים, ואשתו לא נשרפה. אומרת הגמרא למה? אומרת שתיהם היו עושים צדקות. העני שהיה מגיע לבית, אשתו הייתה אומרת משה. הייתה מביאה לו אוכל מוכן לעני. מרוקווה היה מביא כסף. אז עד שאני היה הולך לאכול, לקנות, ועד שהיה אוכל, היא הייתה משמחת העניים יותר ממה שמרוקווה, לכן הוא נשאף לו הרגליים כאילו. לכן אומר כמה אדם צריך לדעת, רב עם אשתך, רב עם זה. היו גדולי עולם התגאו שבחיים לא גיזו את האישה ליד אנשים, את הילד
קפלר, שהיה פעם ילד בגיל, תשע, שהיה ביום כיפור, שהילד עמד בכניסה, ביום כיפור, בכניסה לבית הכנסת, והיה אז, אני מדבר איתכם לפני 40 שנה, שנה כמעט לא ראינו אותך. היה ילד בגיל תשע, זה היה ביום כיפור, עמד בפתח של בית הכנסת. יום כיפור אז לפני 40 שנה לא היה ונטילטורים, לא היה מזגנים, לא היה חום ולמד. אז סטייל פלר, מה היה? אמר לו, אתה גזלן! צעק על ילד בגיל תשע, אתה גזלן! מה, אתה עומד בחוץ, אין אוויר ואתה סוגר את האוויר? זה היה ילד בגיל תשע. מוצא יום כיפור, סטייל פלר, חלט, שלא היה צריך לבית אותו. רשם מה שרשם, חיכה 3 שנים. זכר חיכה ליום הבר מצווה שלו, ויום הבר מצווה אמר, היום הבר מצווה של הילד, באיזה אולם? הלך לעולם, אומר לו, אתה זוכר לפני 3 שנים פגעתי בך? אתה זוכר לפני 3 שנים פגעתי בך, אתה בגיל 9-10, אני לא יכולתי לבקש לך מחילה. אתה ילד, לא בר, סליחה, לא. עכשיו בגיל 13, אני מבקש לך מחילה, מה שפגעתי ממך, לכן ילד בגיל 9-10-13, אם הוא שבר, ההורים לא צריכים לשלם. כי זה לא בר דעת. שלום אדם צריך לדעת לא לבייש ולפגוע. גם בשלום בית. אישה בחיים אל תפגע בה. אתה רב איתה? זכותך לעמוד על הדעות שלך, אבל אל תפגע בה. איך את נראית, מכוערת, שמינה, מי ייקח אותה, קמצנית. אסור. אומר המגיד מדובנה. היה פעם אריה זקן ומכוער. ראה אותו השועל, צעק עליו מהעם. אריה, על הגתה מלך החיות, איך אתה נראה? מכוער, זקן, מי אתה? איך אתה נראה כמו ביטוח לאומי? ויש אותו ויש, תפס את הרגליים השועל וברח. אחרי חודש, האריה רואה את השועל בתוך המערה. האריה רואה את השועל בתוך מערה יושן. האריה בא לה, אתה זוכר לפני חודש, פגעת אבי? אתה יודע מה העונש שלך? יעקב, אתה לא רגוע עם מה שלך. אתה יש לך גלגול של כרטיסה, אני חושב. זה לפעמים מדרכי היצר. לא רוצה שאדם ילמד תורה, נותן אדם לנקות בקבוקים, נותן אדם לזה. אז אתה משהו אחר, אז אתה מחפש... אחרי הנטילת ידיים? ואחריו? מי אמר שהוא רוצה את זה? זה יצר. כשבאים ללמוד תורה תמיד תראה. היה פעם בא אחד הרב עובדיה אומר לרב, אין לי פרנסה. הרב אומר לו, תגיד שאין לך פרנסה בחנות, מה אתה עושה? אומר לו, אני קורא עיתונים חילונים. אמר לו, בגלל זה יצר לא שולח לך קליינטים. אם בזמן שאין לך קליינטים תלמד חוק לישראל, או תלמד תורת ראי יצר יביא לך קליינטים, רק מה? שלא תלמד תורה. הרב מזוז היה אומר, סגולה. מי שלא בא לו שינה, קח ספר גמרא הלכות, תראה יצא יפה לך שינה. אבל אם אתה לא בא לך שינה, אתה רואה סרטים או עיתונים, יצא יפה לך שינה. זה בדרך כלל. לבד היה טוב. אתה היה לחלוט את כל שלא כרטיסן ולא של מלצר, ותקשיב. עכשיו איפה היינו עם השועל? הרי אומר לשועל, אתה יודע מה אני שלך לך, אתה פגעת בי? אתה תיתן לי ביס, תנשאר אותו. שואל אמר בסדר, מה אומר שועל? אין לו שיניים ישרות, יש לו ככה, המקומות. נתן ביס לאריה, הוריד לו פתיחת בשר, אריה אמר לו לך הביתה. אחרי חודש אריה תופס את השועל עוד פעם, אמר לו בוא, אתה זוכר שנתת לי ביס? השועל מסתכל, אומר לו כן, אני רואה שזה התרפא. אומר לאריה, מה שנשכת לי בגוף זה התרפא, אבל מה שפגעת בי לפני חודשיים, עד היום אני לא שוכח אותו. לכן אני אומר, באישה, אני לא אומר, גבר זה ראש אחר, אישה זה ראש אחר. זכותך להגיד, זכותך לעבוד על הדעות שלך, תיקחו עכשיו זוג לאושר רב. האישה אוהבת להעמיס עגלות, הגבר מוציא, זה קטן, זה זול, זה מי שמה צריך, במכולת זה יותר זול, לא צריך את הממצא. אבל אל תפגע באישה. אל תגיד המשפטים למקום. תראה, הכי גרוע, תגיד, בוא'נה, האישה היא יותר יפה ממך. ואללה, תהיי כפרה על גיסתי ועל אחותי וזה, תביא, אל תפגע. תעמוד על הדעות, אבל אל תפגע. אישה, אתה לא יודע, תראה.